מסכת שבת דף קוף מם א', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף קוף מם עמוד ב' במשנה גורפין מלפני הפתם 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 שורות מלמטה גורפין מלפני הפתם מסלקים לצדדים לפני הרי שורה נלמד לנו נשמת אברהם בן זריפה אברהם ניסים בן אסתר ומיכל בן שרה ואברהם שלמה בן רבקה מרדכי חי בן בהיה רוח השם תניחם בגן עדן רפואה שלמה לשלמה בן אסתר מלכה בת לאה משה ניסים בן רחל רחל בת סעדה רחל בת לאה סמדר בת רחל אהרון חננה בן לאה אדמון בן רחל רחמים בן אסתר יצחק בן שולמית יותו בן אסתר יעקב בן רחל טובה בן רחל משה בן מחנה דבורה ויהודה בן מחנה דבורה זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה חגי בן מלכה עקיבא דו בן רבקה דניאל בן ממה יעקב בן צייניש משה בן מיכל אלחנן יוסף בן מרב רבקה שמעון בן מרב רבקה יהודה בן מחנה דבורה אלעזר בן דלסרה, אליהו בן דלסרה, דבורה בן דלסרה, מיכל בן דלסרה, אברהם בן מתן, רחמים בן אורם, ססון בן צייניש, עודד בן פנטנש, ותשבי בן תמר, זיווג הגון במהרה בימינו אמן. אומרת המשנה, אז אנחנו עוד הפעם בדף קוף מ' עמוד ב' למטה, גורפין מלפני הפתם ומסלקים לצדדים מפני הרי, דברי רבי דוסא. בא רבי דוסא ואומר, יש לך אבוס, והאבוס הזאת, אתה רוצה לנקות אותו, כדי שאתה רוצה שור, שאתה רוצה לפתם אותו, אתה רוצה שיוכל כמה שיותר. ולכן אם אתה שים שם את האוכל שלו, זה יתערבב ביחד עם כל מיני צרורות ואבנים ודברים כאלה, אז זה ימאס, הוא לא רוצה לאכול הרבה. אז אתה רוצה שיהיה לו את האוכל, מכיוון שככה אתה רוצה לגרוף את הלכלוך וליישר את העסק כדי לשים את האוכל ישירות. זה גורפין מלפני הפתם. ומסלקים לצדדים מפני הרי. זה הכוונה היא כזאת. בן אדם הלך ונתן אוכל לשור. מתחיל לראות שסליחה, שמתי יותר מדי אוכל בשביל השור הזה. לפני שהשור יתחיל להוריד את, להזיל את הרוק ולהמאיס את זה, אתה רוצה לשים בצד חלק מהדברים כדי שישאר לך אוכל נקי לפעם הבאה. אז עלי בדי רבי דוסא מותר את שתי הדברים האלה, גם לגרוף את האפר מלפני הפתם וגם לסלק לצדדים מפני הרי. חמים אוסרים, חמים אוסרים, ולכמן בגמרא, הגמרא תשאל, על מה חמים אוסרים? על הדבר הראשון, הדבר השני הוא, או שתי הדברים ביחד. נוטלים לפני בהמה זו ונתן לפני בהמה זו בשבת, וכמה נראה בגמרא, מאיזה בהמה אתה לוקח כדי לתת לפני הבהמה השנייה. אומרת הגמרא, בא אלו, רבנן הרישא פליגא, וסייפא פליגא, ותרווה פליגא. האם רבנן חולקים על הרישא, דהיינו על גורפין מפני הפתם, שאומרו שזה אסור, או הם חולקים על מסלקין לצדדים מפני הרי, או הם חולקים על שתי הדברים האלה ביחד. אומרת הגמרא, תשמע דתניא, וחכמים אומרים אחד זה ואחד זה, דהיינו אחד גורפין מפני הפתם, ואחד מסלקין לצדדים מפני הרי, לא יסלקנו לצדדים. שתי הדברים האלה אומרים שאסור לעשות את הדבר הזה. מה יסוד המחלוקת בין רבנה לבין רבי דוסא? אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא, מחלוקת באבוס של קרקע. כל המחלוקת בין רבנה לבין רבי דוסא לגבי אם האבוס עשוי מקרקע. מה זה אבוס מקרקע? אתה לוקח את חתיכת אדמה, עושה גדר מסביב, ושם בפני את האוכל. במקרקע הזה, עלי בדי רבנן זה אסור, עלי בדי רבי דוסא זה מותר. אבל באבוס של כלי דברה הכל מותר. אבל באבוס של כלי, לפי כולה, על מה זה יהיה מותר? שואלת הגמרא, באבוס של קרקע, מי איקה למאן דשריה, כמש וגומות. אבוס של קרקע, הכי מותר, הרי בריא שהוא ינקה את זה, הוא ישווה גומות ועובר על איסור בונה, כי זה איסור בונה באבוס. אומרת הגמרא, אלא איתמר אחי איתמר, אמר רב חיסדא מחלוקת באבוס של כלי. דהיינו יש מחלוקת באבוס של כלי, אם מותר או אסור, עלי בדי רבנן זה אסור, עלי בדי רבנן זה יהיה מותר, אבל באבוס של קרקע דברי הכל אסור, ושווה ישווה גומות. ועלי בדי רבנן הם גוזרים אבוס של כלי משום אבוס של קרקע. זאת אומרת, אבוס של כלי אין שום טעם שתוכל לאסור את זה, אבל מכיוון שככה הם גוזרים את האבוס של כלי משום אבוס של קרקע. אומרת הגמרא, נוטלים מלפני בהמה, לפני בהמה, נכון? אנחנו אמרנו, נוטלים לפני בהמה זו, ונוטלים לפני בהמה זו בשבת. אומרת הגמרא, תנא חדא, נוטלים לפני בהמה שפיה יפה, ונוטלים לפני בהמה שפיה רע. דהיינו, אתה יכול לקחת מבהמה שהפה שלה יפה, ולתת את זה לפני בהמה שהפה שלה רע. מה הכוונה? לא יודע עדיין. תנא ידך, עוד תנא, נוטלים לפני בהמה שפיה רע, ונוטלים לפני בהמה שפיה יפה. להפך, נוטלים מבהמה שהפה שלה רע, ונוטלים לפני בהמה שפיה יפה. אומרת הגמרא, אמר רבי יעידי ויעידי מקמי חמרה לקמי תורה שקלינה. מקמי תורה לקמי חמרה לא שקלינה. הכוונה, שתי הדעות האלה, מה שאנחנו אמרנו, נוטלים מבהמה שפיה יפה לפיה רע, או מבהמה שפיה רע לפיה יפה, שתיהם מדברים, לוקחים מחמור ונוטלים לפני שור. אבל משור לחמור אי אפשר לקחת. ונסביר. זה הקדמה קלה להמשך של הגמרא. בעצם ככה, שור כשהוא אוכל, הוא שם את כל הררים שלו ואת כל הג'יפה שלו שם בפנים, וזה יוצא מאוס הדבר הזה. חמור שאוכל, אוכל נקי. מצד שני, חמור שאוכל, הוא לא מקפיד על מה הוא אוכל. הוא אוכל הכל, עשבים, אוכל קוצים, אוכל הכל. פרה שאוכלת, או מהשור שאוכל, אוכל דווקא דברים קלאסיים. ולכן, מותר לקחת מחמור ולהניח לפני שור, כי זה לא מגעיל את השור, והשור יאכל את זה, אבל אסור לקחת משור להניח לפני חמור, למה? כי זה מגעיל את החמור והוא לא יאכל את זה.
אומרת הגמרא, אמר אביי ולכן, אידי ואידי מקמי חמר לקמי תורה שקלינן. מחמור לשור אפשר לקחת, מקמי תורה לקמי חמר לא שקלינן. ועד הקטני, אז עכשיו איך אתה מסביר את שתי הבריתות האלה שבעצם הם אומרים אותו דבר? פעם אחת אתה קורא לחמור פי היפה, פעם אחת אתה קורא לחמור פי הרע. אומרת הגמרא, ועד הקטני תן לפני בהמה שפי היפה, בחמור דלית לרירה, חמור אין לו רירים. ונותנים לפני בהמה שפי הרע, הכוונה בפרה, שתי דעית לרירה. ואומרת הגמרא, ועד הקטני נותנים לפני בהמה שפי הרע, הכוונה בחמור דלא דייק ואכיל. שם הברייתא האחרת הגדירה את חמור שפי הרע, כי הוא לא מדקדק ואוכל, הוא אוכל הכל, קוצים וברקנים. ונותנים לפני בהמה שפי יפה, בפרה דדייקה ואחלה. שהיא מדקדקת ואוכלת, אז אתה יכול לקחת מהחמור לפרה, אבל מהפרה לחמור אי אפשר לקחת. אומרת המשנה, עכשיו אנחנו חוזרים בחזרה לדיני מוקצה. הקש שלגבי המיטה לא ינענעו בידו, אלא מנענעו בגופו. קש שנמצא לפני המיטה, אל תנענע אותה בידיים, כי סתם קש עשוי להסקה. סתם קש עשוי להסקה. ולכן, מכיוון שככה, אל תזיז את זה בידיים, אלא תנענע את זה בגוף שלך, תעשה את זה בצורה של טיטול מן הצד. ואם היה מאכל בהמה, או שהיה עליו קר או סדין, מנענעו בידו. אבל אם הקשים אצלך בבית היה לו מאכל בהמה, או שהיה עליו קר או סדין, זאת אומרת, אתה שמת את הקש ושמת את זה קר או סדין, אז בעצם הנחת את זה שזה יהיה חלק מהמיטה. במקרה כזה, אתה יכול לקחת את זה ביד, כי זה לא נקרא מוקצה. וכמובן, אנחנו ראינו את התוספות, אם אני לא טועה, בדף ממתת עמוד ב' או ממזיין עמוד ב', שהתוספות אומר שמותר טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, לא לצורך דבר האסור. לא, ממתת עמוד ב', ממזיין עמוד ב'. כן, לא. תהיתי ממזיין עמוד ב', לא. ממגימל עמוד ב' למטה, כולם מטלטול מהצד שמי טלטול, שם אתה עושה מביא חילוק, אם אתה עושה טלטול מהצד לצורך דבר המותר, לצורך דבר אסור, כאן זה לצורך דבר המותר. ממשיכה על הגמרא ואומרת, המשנה ואומרת, מכבש של בעלי בתים מתירין אבל לא כובשין, ושכובשין לא ייגע בו. באים חכמים ואומרים לך, תקשיב, יש מכבש, מה זה מכבש? יש דף מלמטה, ויש, אתה שם את הבגדים באמצע, שם דף מלמעלה, ויש איזה ארבע חורים, שאתה שם שם ארבע קרשים, ואתה לוחץ על המשבש, ואז אתה שם איזה יתד בכל קרש, ואז זה נלחץ את זה למטה. זה לוחץ את זה, וככה זה מחליק את הבגדים. זה סוג של גיוט כזה. מה שאנחנו אומרים את זה היום. עכשיו, מכבש של בעלי בתים, אז אפשר להתיר. אתה יכול להתיר את זה כדי לקחת את הבגדים, כי זה לא צורך שבת, אבל אי אפשר להניח את זה. למה? כי אם אתה מניח את זה ושם שם את הבגדים בפנים, לכאורה אתה עושה את זה לצורך חול, זה לא צורך שבת. יותר מזה, אבל של כובסים לא ייגע בו, של כובסים אל תיגע בו, אפילו לא להתיר. למה לא להתיר? מכיוון שכאן זה דומה לסותר, מכיוון שמכבש של כובסים זה דבר מקצועי מה שנקרא, אז הוא עשוי לתקן בגדים ותוחב את זה בחוזק ומהדק את זה, ואז מלך כשהוא משחרר את זה, זה דומה לסותר. רבי יהודה אומר, אם היה מותר מערב שבת, מתיר את כולו ושומתו. אומר רבי יהודה, שאם היה המכבש של הכובסים מותר קצת בערב שבת, כנראה שתי צדדים היו מותרים, אז מותר לו להתיר את זה לגמרי כדי לקחת את הבגדים שמה. דברי רבי יהודה, יש לזה מחלוקת הרמב״ם והמאירי, לפי שיטת הרמב״ם רבי יהודה חולק על חכמים, חכמים סוברים שמכבש שכובסים אל תיגע בזה גם אם הוא מותר קצת, ואני בדי שיטת המאירי, הוא מפרש לא, שרבי יהודה בא לפרש דברי תנא קמא, שמתי אנחנו אומרים שמכבש של כובסים? אי אפשר להתיר אותו דווקא כשהוא סגור לגמרי, אבל אם הוא לא סגור הרמטית, אז מותר להתיר אותו ולקחת את הבגדים שנמצאים בפנים. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, היי פוגלה, פוגלה זה צנון. אנחנו יודעים איך צנון נראה. צנון נראה ככה וככה. הולך כמו משולש. אומרת הגמרא, היי פוגלה. מלמעלה למטה שרי. אם הצנון נמצא בקרקע, כמובן לא, אתה לא עוקר אותו בגידולו, אלא אתה שמת אותו בתוך הקרקע בשביל שישמר שם. ואתה רוצה להוציא אותו. אז אם אתה מוציא אותו מלמעלה למטה, זה מותר. למה? מכיוון שאתה לא מזיז את הקרקע. כי בזה זה יוצא, וזה יוצא לבד. אבל מלמטה למעלה אסיר. אבל אם אתה, זה עשוי הפוך, ואז אתה מוציא אותו, וכשאתה מוציא אותו, הוא מזיז את הקרקע, אז בזה זה אסור. זאת אומרת, הוא סובר שטלטו מן הצד, יהיה אסור. עוד הפעם. אמר רב נחמן, היי פוגלה. אותו צנון, מלמעלה למטה שערי, כי אתה לא מזיז אפר. אומרת גם מלמטה למעלה אסיר. אומרת גם, אמר רבדה ברעבה, אמרי ברב. אמרי ברב, תנינה, זה לא כרב נחמן. אומר, אנחנו סובים כמו רב נחמן, מה אתה רוצה להגיד לי שטלטול מן הצד יהיה אסור? כתוב הקש על גבי המיטה לא ינענעו בידו, אבל מנענעו בגופו. ואם היה מאכל בהמה או שהיה עליו קר או סדין, מנענעו בידו. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שאתה יכול שטלטול מן הצד מותר. אם זה מוקצה, אז מותר טלטול מן הצד, ואיך אתה אוסר טלטול מן הצד? אם כן, שמע מן הטלטול מן הצד לא שמי טלטול, אז אתה רואה שטלטול מן הצד לא נשב טלטול, ואיך אתה רב נחמן אומר שאתה לוקח את הצנון, שזה יהיה אסור? אומרת הגמרא, שמע מן, אם כן, אתה רואה לי מכאן, שמע מן הטלטול מן הצד לא שמי טלטול, שמע מן, אם כן, אתה רואה, כנגד משנתנו, כנגד רב נחמן.
אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, הני פלפלי מידק, חד אחד בקטה דסקין השארי, תרתי אסירי. פלפלים, שאתה רוצה לדקדק אותם, אתה רוצה לחתוך אותם דק דק. אם אתה עושה את זה בשתי דברים, דבר ראשון אתה עושה את זה אחד אחד, ודבר שני אתה עושה את זה בקט של הסכין, מותר להדק אותם ולחתוך אותם, אבל שתיים יהיה אסור. זאת אומרת שכמה זה אפשר לשנות בשני נהנה. אומר רש"י, אחד אחד עליו תוכנו, אלא כלאחר יד. אמר רבא, רבא אמר, כיוון זה משנה, אפילו טוב הנמי. אומר, מכיוון שאתה משנה, הרי מה אתה עושה את זה? אתה לא עושה את זה ברחיים, אתה לא עושה את זה ברחיים, אתה עושה את זה אפילו שתיים, שתיים, ואין בעיה. אמרת הגמרא, אמר רב יהודה, מן דסחי במאיה. זה אחד הדברים הקשים, אני לא רוצה לפרט את זה יותר מידה, אבל בן אדם ששוחה במים, כוונה בים, לינגיב נפשה ברישה והדר ליסליק. הכוונה כשהוא עולה למעלה, שקודם כל ינגב את עצמו ואחר כך יצא מהמים. למה? דילמה, אתי להטוי 400 בקרמלית. הרי בעצם הוא יוצא מהים, ואז מה קורה כאן? אז הוא יצא עם, טיפ, עם מים שעליו, והוא עלול לתתל את המים האלה, 400 בקרמלית. שואת הגמר, יחי, קיקה נחי, תנמי, קדחי ככו 400, ואסיר. אומרת הגמרא, אם ככה, אז גם כשהוא יחס לתוך המים, אז הוא מזיז את המים, והכוח שלו מזיז את המים יותר ב-400, אז גם זה אסור. אומרת הגמרא, כוחו בקרמלית לא גזרו. זאת אומרת, גזרו רק דברים שעליו בקרמלית, אבל כוחו בקרמלית לא גזרו. דבר הזה, אני לא רוצה לפאר את זה יותר מדי, אבל רצוי מאוד מאוד את ההלכה הזאת, מי שרוצה, שיראה את זה בסימן שינקוו סעיף זין. לא, שין כף א' סעיף ז', לא, שין כף א' סעיף ז', נכון. אומרת הגמרא, אמר אביי ויתמר רב יהודה, טיץ' על גבר רגלו מקנחו בקרקע ואין קנחו בכותל. אומר אביי, ויש כאלה מוזר, רב יהודה אומר את זה, אם טיץ' נמצא על הרגל של הבן אדם, על הרגל, לא על הנעל, אז תקנח את זה בקרקע ואל תקנח את זה בכותל. אנחנו מבינים למה נקנח את זה בקרקע ולא בכותל. בקרקע הוא לא מוסיף על הבניין, בכותל הוא מוסיף על הבניין. אומרת הגמרא, אמר רב, מה איתה בכותל לא משום דמך זה כבונה? למה? זה נראה כאילו אתה מוסיף על הבניין, אתה מוסיף עוד חתיכת גוש בוץ, זה נראה כאילו אתה בונה. הבניין חקלאו? איזה מין בניין זה? זה נקרא בניין? זה בניין של חקלאים, זה דבר שמתמוטט תוך דקה. אלא אמר רבא מקנחה בכותל ונקנחה בקרקע. אומרת הגמרא, אלא רבא אומר תקנח את זה בכותל, כי זה לא נראה מוסיף על הבניין, אבל אל תעשה את זה בקרקע. למה? דיל מעטי להשבוי יגומות. וכאן אתה עובר על איסור בונה, כי אתה מחליק את המקום. אומרת הגמרא, איתמר מר ברי דרבינה אמר אחד זה ואחד זה אסור. מר ברי דרבינה אמר שאסור לא בקרקע ולא בכותל. בקרקע משום שזה השבוי הגומות, בכותל משום שמוסיף על הבניין. רב פאפה אמר אחד זה ואחד זה מותר. עלי בדר רב פאפה, אחד זה ואחד זה מותר. מכיוון זה, הוא לא דרך מתכוון בכך, כי הוא סובר כמו רבי שמעון, שרבי שמעון אומר דבר שהוא מתכוון יהיה אסור, ולא בטוח שהוא ישווה גומות. אומרת הגמרא, למר ברי דרבינה, במה מכאן חלה? עלי בדר רב מר ברי דרבינה, אסור בקרקע, אסור בכותל. שמע, רגליים שלי מלוכלכות, איך אני אקנח את זה? הרי דרכי הדרכי נועם בכל נתיבותי השלום. אמרת הגמרא, מכאן חלה בקורה, הכוונה יש עץ שנמצא על גבי הקרקע, תקנח את זה על העץ הזה, ולכן במקרה כזה זה בסדר גמור. אמרת הגמרא, אמר רב הלולי טבעיניש אפומת דלחיה. יש לנו לחי, שזה הכניסה של המבוי. עכשיו אם בן אדם יושב בכניסה של המבוי, שלא יושב שם בכניסה של המבוי, למה הוא לא רואה את הלחי, והוא חושב שהוא עדיין נמצא במבוי, הוא נמצא במבוי, הכוונה בשפה. דילמה מתגנדרה לחפץ ואתי להטוי, עלול להתגלגל לו חפץ רשות הרבים והוא עלה לקחת להרים את זה. עכשיו, סתם בן אדם שנמצא בתוך המבוי, אם מתגלגל לו חפץ, הוא רואה, הנה הקורה. זאת אומרת, הנה הלכי והנה הקורה, אז הוא יודע, הוא יגיע לשם, אז הוא לא יצא החוצה ויביא דבר רשות הרבים לרשות היחיד. אבל, אם בן אדם יושב ממש ליד הקורה וליד הלכי, הוא לא שם לב לקורה ולא שם לב ללכת. ואז הוא עלול, אם משהו ייפול, הוא עלול להרים את זה, כי הוא לא ישים לב, ובלי שים לב. למה רבא לא לצדד אינה שקובה? כשיש לך חבית, אל תצדד אותו כדי ליישר אותו במקום אחד לגבי בקרקע. למה אל תצדד את זה? אז כאן הגרסה של הבח, זה בערעה, הכוונה דווקא בקרקע, במקום שיש אדמה. דילמה, אתי להשבוי גומות, שהוא עלול להשבוי גומות, ועוד נראה עוד כמה הלכות. ואמר רבא לא לדק אינה אודרה בפומה דשישה. הכוונה שבן אדם לא ייקח איזה מוך, הכוונה משהו רך, וישים את זה בתוך פה של קד, של שיש, זאת אומרת, קד ששמים את זה על פח, שמים את זה מים או יין. דילמאתי לידי סחיטה, שהוא עלול לבוא לידי סחיטה, למה? מכיוון שנמצא שם המים וזה נספג, אז הוא יסחוט את זה, וכמובן שכל סוחט אסור משום דש. אומרת הגמרא, דילמאתי לידי סחיטה, אמר רב כהנא טיץ' על גבי בגדו מקסקסו מבפנים ואין מקסקסו מבחוץ. לכאור הטיץ' שנמצא על גבי בגד, מקסקסו מבפנים, הכוונה היא, אני מקסקס את הצד הפנימי ולא את הצד החיצוני, זה הפשט הפשוט הוא שאני עושה את זה ככה, את הצד הפנימי אני מקסקס ולא את, אבל המשתבורה אומר שאתה מכניס את היד בפנים ואתה משפשף את זה דרך הצד הפנימי ולא דרך הצד החיצוני.
מיטי ומקשה הגמרא, טיצ'ה על גבי רגלו, מנעלו, שעל גבי מנעלו. אומרת הגמרא, מקשה הגמרא ואומרת, לגבי טיצ'ה נמצא על גבי הנעל שלו, מגררו בגב סכין. אתה יכול לגרר את זה בגב סכין, אבל לא בסכין מצד עצמו. למה? כי הסכין מצד עצמו עלול לשפשף ולהחליק את העור. ושעל בגדו מגררו בציפורן, ועד שלא יקסקס. אומרת הגמרא, אם נמצא על הבגד, אז תעשה את זה בציפורן, אבל העיקר לא תקסקס. שואלת הגמרא, מה אליו? שלא יקסקס כלל? הכוונה לא מבפנים, לא בחוץ? אומרת הגמרא, לא. שלא יקסקס מבחוץ, אלא מבפנים. זאת אומרת, אם הוא עשה את זה מבחוץ, זה אסור, רק מצד הפנימי הוא יכול לעשות את זה. אומרת הגמרא, אמר רב אבא, אמר רב אליעזר, אמר רב ינאי, מגררים מנעל חדש, אבל לא ישן. למה? לגבי מנעל חדש, מנעל ישן, אתה יכול לגרר אותו, ואז אתה קולף אותו, והיה וממחק. וזה כנראה מחדש ומרענן את הנעל. לגבי מנעל חדש, אתה לא רוצה לקלוף אותו, ואתה מקפיד עליו. שלא, אבל מנעל ישן, אתה מגרד אותו, ואז זה גורם לו הרבה יותר, שזה יהיה יותר משובח. שאלת הגמרא, במה מגררו? לגבי מסביר הזה רש"י, במה מגררו? הכוונה היא את המנעל החדש שאיתרנו לגבי מה מגררו. אמר רב אבא בגב סכין. הוא אומר, אתה יכול לעשות את זה בגב הסכין, כי אם בסכין עצמו, זה עלול לקלף לך את הבגד, את הנעל. אומרת הגמרא, אמר לו סבא, סמי דידך מקמה. אומר לו סבא, סתם הוא סבא, זה בעצם יכול להיות אליון הנביא ברעיון. אבל אומר, תפנה את מה שאתה אומר מפני הברייתא הזאת. דתני רבי חייא, אין מגרדים לא מנעל חדש ולא מנעל ישן. אז דבר ראשון, כבר אתה רואה לי מכאן, אני יוצר באמצע הברייתא, לא מגרדים לא מנעל חדש ולא מנעל ישן. מסביר על זה המשנה ברורה. למה? כי זה פסיק רישא, זה ברור, ודאי שזה יתגרר. אומרת הגמרא, ולא יסוך שמן על, את רגלו שמן, והוא בתוך המנעל, או בתוך הסנדל. זאת אומרת, אתה רוצה לשים שמן על הרגל שלך, והרגל שלך נמצאת בתוך הנעל, אתה שופך את זה על, על הנעל, על הרגל, ואז הכל נשפך גם כן על הנעל, ואז אתה מאבד את הנעל, אתה נותן כאן איכות לנעל. אבל סך את רגלו בשמן, הוא מניח בתוך המנעל או בתוך הסנדל. אתה יכול לסוח את הרגל בשמן, ואז להניח את זה בתוך המנעל או בתוך הסנדל. אותו דבר גם כן, בסך כל גופו שמן, אתה יכול לסוח את כל הגוף שמן, ומתעגל על גבי כתבלה. כתבלה זה אור שלוק שעושים ממנו משטחים לשולחן ולמיטה. ואין לך חושש, אין לך מה לדאוג. זאת אומרת, אתה יכול למרוח על עצמך השמן, ואז אתה יודע לגוע, אתה יודע, ואז להתחכך עם, עם האור, או למרוח על הרגל שגן ולהכניס את זה לשמן ולהכניס את זה לתוך הנעל. אמר אבך, זה לא שלנו אלא לצחצח אבל לעבדו אסור. הכוונה הגמרא אומרת ככה, מה שאנחנו איתרנו דווקא לצחצח, אבל אם אתה מתכוון לעבד את האור, אז זה אסור. ככה הגמרא מבינה באב המילה, שואלת הגמרא, לעבדו פשיט? אם אתה מתכוון לעבד את האור, ודאי פשיט שאסור. ותו לצחצחו מאי כמאן דשארי? אומרת הגמרא, איך אתה רוצה מתיר לי שמותר לצחצח את הנעל? להחליק את זה? אומרת הגמרא, אלה התמרחי, התמרה מהבחי, זה לא שנו, אלא שיעור לצחצחו. הכוונה, אם אתה שם שמן על הרגל שלך מספיק כדי לצחצח את הנעל, זה כבר מותר, כי אתה שם את זה על הרגל, ואגב, זה נהיה הנעל מצחצח. אבל שיעור לעבדו, אפילו אם שמת את זה על הרגל שלך והרגל נכנס לתוך הנעל, זה ודאי שאסור. אומרת הגמרא, תנו רבנן, שנו חכמים לא יצא קטן במנעל גדול, אבל יוצא הוא בחלוק גדול. ילד קטן, הכוונה לא ילד קטן, אלא אפילו בן אדם קטן, לא יוצא עם נעליים גדולות. למה? כי זה עלול ליפול לו, ואז הוא יטלטל את זה, הרבה מרשות רבים. אבל עם חליפה גדולה הוא יכול, למה? כי לא משנה, זה גדול עליו, אבל בכל אופן זה לא ייפול לו. ולא תצא אישה במנעל מרופת, אישה לא תלך במנעל קרוע מלמעלה, מכיוון שזה גנאי אליו, וכי מי שיצחקו עליה, אז היא תשלוף ותטלטל את זה ארבע מרשות הרבים. ולא תחלוץ בו. הכוונה גם כן, לא תעשה חליצה לכתחילה, מכיוון שזה לא נעל טוב, לא נעל כמו שצריך. הכוונה מדובר שהגבר לא ייבש את הנעל הזאת. ואם חלצה, חליצת הקשרה. אם היא חלצה, בכל אופן חליצת הקשרה. ואין יוצאים במנעל חדש, ואין יוצאים במנעל חדש. אותו דבר גם כן, האישה לא יכולה לצאת במנעל חדש, כמו שאנחנו נראה לכמן. באיזו מנעל אמרו? במנעל של אישה. הכוונה, באיזה מנעל אמרו שאסור לצאת במנעל חדש? דווקא במנעל של אישה. והגמרא מסבירה. תני בר כפרה. לא שנה אלא שלא יצא בו שעה אחת מבעוד יום, אבל יצא בו מערב שבת מותר. זאת אומרת, אם היא יצאה ביום שישי, והתורה ממשיכה ללבוש את זה בשבת, אין בעיה. למה? כי אתה רואה שזה נוח לה ברגל, אתה רואה שהיא לא תתבייש בצורה שהנעל נראית עליה, אז אם כן, היא תלבש את זה בשבת. כי אתה רואה שהיא המשיכה ללבוש את זה בשבת. אבל אם, מה זה מנעל חדש שמתחילה ללבוש את זה אך ורק בשבת, שאז אם היא תראה שזה לא מתאים לה כל כך, אז היא עלולה לטלטל את זה 400 בשוטו רבים, וזה אנחנו לא רוצים שיהיה. אומרת הגמרתן אחד השומתים מנעל מעל גבי אימוס. הכוונה, יש אימוס, זה מין דבר שעושים אותו מסמרטוטים. היום עושים את זה מחתיכת פלסטיק ומתכת שפותח וסוגר. אבל אתה רואה אימוס, שמים את בעלי מלאכה
לוקחים את המנעל ושגומרים את המלאכה של המנעל, הוא נגמר על האימוס, ואז צריכים להוריד את זה, הוא נותן לזה את הצורה, ואז מורידים את זה מעל גבי האימוס. אומרת הגמרא, עכשיו בוא נראה. תנא חדא, שומטים מנעל מעל גבי האימוס, ותנא אידך, אין שומטים. יש תנא אחד אומר שמותר לשמוט את המנעל מעל גבי האימוס, ותנא שני אומר שלא שומטים את המנעל מעל גבי האימוס. אומרת הגמרא, אם כן סתירה בין שתי הברייתות האלה, אומרת הגמרא, לא קשה, רב אלעזר הרבנן. מחלוקת רב אלעזר ורבנן, והגמרא מסבירה. ותנא, המשנה במסכת כלים פרק חבב משנה ד' אומרת, מנעל שעל גבי אימוס, רב אלעזר מתאר וחמים מטמאים. או, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, שאלי בדרה בלעזר למה הוא מתאר, כי הוא טוען שעדיין לא נגמרה מלאכת הנעל, שאתה לא מוריד את זה מהגבי האימוס. ולכן, רב אלעזר שסובר שעדיין זה לא כלי, שאתה לא מוריד את זה מהגבי האימוס, אז מילא הוא סובר שאסור להוריד את המנעל מעל גבי האימוס, כי זה לא כלי. מה שאם כן, אליבא דרבנן, שהם מטמאים, שהם סוברים, רגע, למה, נכון שהמנעל נמצא על גבי האימוס, אבל לא צריך מעשה אומן כדי להוריד את זה. וכיוון שאתה לא צריך מעשה אומן כדי להוריד את זה, אז הוא כבר נחשב בגדר כלי, לכן הוא מקבל תומה, ולכן הוא כבר לא מוקצה גם כן בגבי שבת. אומרת הגמרא, אם ככה, יוצא לנו מכאן ככה, שאליבא דרבלעזר אסור להוריד את המנעל מגבי האימוס, כי הוא לא כלי, מה שאם כן, אליבא דרבנן כן מותר להוציא את הרגל, את הנעל מעל גבי האימוס. למה? כי זה כבר כלי. ואין לנו את הבעיה הזאת שזה כלי, ומכיוון שככה, זה לא צריך מעשה אומן. אומרת הגמרא, וזה לא מקבל תומה, אז אם כן לגבי שבת, זה גם נשאר כלי. אומרת הגמרא, הניחא לרבא, דאמר דבר שמלאכתו לאיסור בין לצורך גופו, בין לצורך מקומו מותר, שפיר. אליבא דרבא, אני מבין איך רבנן התירו להוציא את הנעל מעל גבי האימוס, למה? כי הרי בעצם כשאתה מוציא את הנעל מעל גבי האימוס, אתה גם מזיז את האימוס. וכשאתה מזיז את האימוס, אתה מחזיק את האימוס, מוציא את זה, ומוציא את הנעל מגבי האימוס. אז עכשיו, האימוס הזה זה כלי שמלאכתו לאיסור, נכון? וכלי שמלאכתו לאיסור אליבא דרבא, מה אנחנו אומרים? שמותר לטלטל את זה לצורך גופו ומקומו, אז כאן אתה עושה את זה לצורך מקומו, אין בעיה, אתה צריך לפנות את המקום שלו. אלא לאביי דאמר לצורך גופו מותר, לצורך מקומו אסור, אליבא דאביי שלצורך גופו מותר להזיז את האימוס, שזה כלי שמלאכתו לאיסור, אבל לצורך מקומו זה אסור, וכאן אתה צריך לצורך מקומו, מה יקרה למימה? איך אליבא דרבנן התירו להוציא את הנעל מעל גבי האימוס, הרי אתה מזיז כאן, מזיז את האימוס. אומרת הגמרא, אחר מה עסקינן ברפוי. מדובר כאן שהאימוס הוא רפוי, ומכיוון שהוא רפוי, אז אתה מטלטל מוציא את הנעל בלי להזיז את האימוס. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא דתניא, הברייתא אומרת, רבי יהודה אומר, אם היה רפוי, מותר. זאת אומרת, אליבא דרבי יהודה, רבי יהודה בא להסביר את דברי חכמים, ואומרים, שאם האימוס הוא רפוי, אז מותר. שואלת הגמרא מיד, או, תאמר דרפוי, הלא רפוי, לא? אז משמע מכאן, דווקא אם הוא רפוי, רק אז מותר להוציא את זה. אבל אם זה לא רפוי, אסור להוציא את זה. כך אומר רבי יהודה, אני חלה הבא, ידע מה דבר שמחתו לאיסור לצורך גופו מותר, לצורך מקומו אסור. אליבא דה הבא, מובן, למה צריך דווקא רפוי, כי אסור לצורך מקומו, להזיז את האימוס כדי לפנות את זה. אלא לרבא דאמר בין לצורך גופו לצורך מקומו מותר, מה אירי רפוי, אפילו לא רפוי נמי, אלא אליבא דרבא, רגע, גם אם זה לא רפוי, אתה יכול לקחת את האימוס להזיז את זה, כי אתה יכול לפנות את זה לצורך מקומו גם כן, אז מותר לצורך מקומו. אומרת הגמרא, אליבא דרבא, היי דרבי יהודה משום דרבי אלעזר הוא. דתניא רבי יהודה אומר משום רבי אלעזר, אם היה רפוי מותר, לא. רבי יהודה בכלל, לפי שיטת רבא, רבי יהודה מדבר אליבא דרבי אלעזר, לא אליבא דחכמים. פה אומר ככה, שמה שרבי אלעזר אומר, אנחנו אמר אימוס, מנעל של גבי אימוס, רבי אלעזר מטמא וחכמים מטמאים, הכוונה היא, למה רבי אלעזר מטמא? כי זה עדיין לא כלי. ואם זה עדיין לא כלי, אי אפשר בשבת להוציא את זה, מכיוון שאתה לא יכול להשתמש בנעל. בא רבי יהודה ואומר, אליבא דרבי אלעזר, שאם היה רפוי, הנעל רפוי, אז כבר כן נחשב כלי, ואם זה נחשב כלי, אליבא דרבי אלעזר, מותר להוציא את זה. וזה מה שרבנן, רש"י אומר, כי אמרה לי רבי יהודה להעיד מפליג בין רפוי לשאינו רפוי, אליבא דרבי אלעזר אמר, דאמר מנעל שעל גבי אימוס לאו מרקליום, כל זמן שמחוסר הוצאה, ולעניין שבת נמי אסור לטלטלו משום דלאו כליום, והשמועין אין דרפוי לאו מחוסר הוצאה הוא, ומותר לטלטלו, דאילו לרבנן, אף אגב שאין רפוי מותר, דתאמר דשאין רפוי אסור לרבי יהודה, לא משום אימוס, אלא משום מנעל גופה. זאת אומרת, יוצא לנו מכאן, כך אליבא דרבי יהודה, לפי שיטת אביי, רבי יהודה מדבר אליבא דרבנן, ולפשיטת רבא, רבי יהודה מדבר אליבא דרבי אלעזר. אדרן הלך פרק תולים, ונתחיל פרק נוטל אדם את בנו והאבן בידו. אומרת המשנה, נותן אדם את בנו והאבן בידו. כמובן, מדובר כאן שהוא מטלטל את הבן שלו בחצר ולא ברשות הרבים, ואנחנו לא אומרים שהוא מטלטל את האבן. אומרת הגמרא, כלכלה והאבן בתוכה, הכוונה, אני יכול לקחת כלכלה של פירות וביחד עם אבן שבתוכה, ומטלטלים תרומת המאה עם התאורה ועם החולין. אפשר לטלטל תרומת מאה ביחד עם תרומת תאורה וביחד עם החולין. זה בעצם מה שנקרא
כי תרומת המאה זה בעצם זה מוקצה, ותרומת תאורה זה לא מוקצה. אז אתה יכול לטלטל לשם ביחד, תרומת מאה ותאורה וחולים ביחד, ואתה, אף על פי שתרומת מאה זה מוקצה, זה כאילו בסדר דבר אסור והמותר, ונראה לכמן בגמרה את, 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 את הפירוט של הדברים. רבי יהודה אומר, אף מעלים את המדומה באחד או מאה. אומר רבי יהודה ככה, אנחנו יודעים שלגבי תרומה, אם נפל בתוך מאה של חולים, נפל שאה של תרומה. אז זה נחשב שזה, התרומה התבטלה, כי זה בטל ב-101, ואז מה קורה? אז אתה לוקח את ה... מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את התרומה, לקחת רק שאה אחת, ולתת את זה לכהנים, משום גזל לכהנים, וכל השאר מותר. בעצם הכל מותר בעצם. אבל מה, מותר, אתה מותר לקחת אחד, ולהניח את זה, ולתת את זה לכהנים. אז במקרה כזה מה שאנחנו אומרים, שאלי בדי רבי יהודה, בשבת, זה לא כאילו אתה מפריש תרומות או מעשרות, אלא מותר לך לקחת את המדומה באחד או מאה, וגמרא תסביר למה זה לא נקרא מתקן. כי הרי אנחנו אמרנו במסכת ביצה דף ל"ו עמוד ב' שאחד הדברים שאסור לעשות לא בשבת ולא ביום טוב זה להפריש תרומות ומעשרות. למה? כי זה נראה כמתקן את הפירות. זה נראה. אותו דבר גם כן כאן, נראה לכמן בגמרא. אמר הרב, הוציא תינוק חי וכיס תלוי בצברו, חיה בשום כיס. עכשיו ככה, בן אדם שהוציא תינוק חי, הוציא כאן לא מדובר בהוציא בחצר אלא ברשות הרבים. תלתל אותו 400 ברשות הרבים. אז אם הוא הוציא תינוק חי, ויש כיס תלוי לו בצברו, אז על התינוק הוא לא חייב, אבל על כיס הוא יהיה חייב, כי הוא מטלטל את זה 400 ושתו רבים. הגמרא תסביר לכמן למה. תינוק מת וכיס תלוי לו בצברו, פטור. אם הוא לוקח תינוק מת וכיס תלוי לו בצברו, פטור גם על הכינות, תינוק וגם על הכיס. והגמרא מסבירה. תינוק חי וכיס תלוי לו בצברו, חייב משום כיס, ולחייב נמי משום תינוק. למה אתה לא חייב אותו משום תינוק? אומרת הגמרא, רבה כרבי נתן סביר עליהם. דאמר חי נושא את עצמו. רבא סובר כמו רבי נתן, שרבי נתן אומר חי נושא את עצמו. ואף על פי שהגמרא בדף צדיק דלד אומרת שרבא סובר שבין רבנן בין רבנן בין רבי נתן מודים שבן אדם חי נושא את עצמו, וכל המחלוקת שלו זה לגבי בהמות, אם אני אומר חי נושא את עצמו או לא, אבל בכל אופן רבי נתן הוא זה שנתן את הרעיון שחי נושא את עצמו, ולכן אומרים כמו רבי נתן. או שיש כאלה מחלקים ורוצים להגיד שיש הבדל בין בן אדם בין קטן לבין גדול. אומרת הגמרא, וליבטיל כיס גבי תינוק. רגע, אתה עכשיו מרים את התינוק על התינוק, אתה פטור. למה אתה לא אומר שהכיס מתבטל כלפי התינוק? כי זה דבר שיש בזה מעות, אתה יודע, דבר חשוב. אומרת הגמרא, מי לא תנן את החי במיטה פטור אף על המיטה, שהמיטה תפלה לו. אומרת הגמרא, כמו שאתה מוציא את החי במיטה, אז רגע, על המיטה אתה צריך להיות חייב, על החי לא, כי חי נושא את עצמו. אבל למה על המיטה אתה לא חייב? אומרת הגמרא, כי המיטה תפלה לו. אותו דבר גם כאן, תתבטל הכיס, כי הכיס תפל לגבי הקטן. אומרת הגמרא, המיטה לגבי חי מבטל לי, כיס לגבי תינוק לא מבטל לי. הכוונה היא כזאת, לגבי מיטה לגבי חי, תפלה לו, למה? כמו שהוא צריך לו את זה. אבל כיס לגבי תינוק, לא, זה לא חל, זה, אתה לא משתמש בכיס בשביל להרים את התינוק או משהו כזה. אתה משתמש בכיס, סתם שיהיה לו לתינוק, כיס על הצוואר. אבל המיטה כאן משמשת את, התינ, את, ה, את, ה, את הבן אדם. ולכן, הכיס לא מתבטל כלפי התינוק, אז אתה חייב על הכיס, אז זה נחשב כאילו, אתה חייב על הכיס ואתה לא חייב על התינוק. אומרת הגמרא, תינוק מת וכיס תלוי בצברו פטור. שואלת הגמרא, לחייב משום תינוק, למה אתה לא מחייב משום תינוק? הרי אתה מטלטל את התינוק. אומרת הגמרא, רבה כרב שמעון סביר על ידי, אמר כל מלאכה שנצחה לגופה פטור עליה. רבה סובר כמו רבי שמעון, שרבי שמעון סובר שכל מלאכה שנצחה לגופה פטור עליה. ולכן מי שמוציא את המת לקוברו, אז למה אתה מוציא את המת? אתה מוציא את זה כי אתה לא רוצה אותו פה. במקרה אתה הולך לקבור אותו גם כן. אבל אתה לא צריך את ההוצאה שאם אני מוציא כוס מים מצד אחד לצד שני, אז אני צריך להעביר את הכוס מים מכאן לכאן. נו, זה נקרא לצורך, אבל כאן זה לא לצורך. ולכן אני לא מתחייב על הכיס, אני לא מתחייב על התינוק, כי זה מלאכה שאני צריכה לגופו. אז מוסיף רשי ואומר שגם על הכיס אתה לא חייב. למה? כי אגב מריה מבטלה. אגב המרירות הוא מבטל גם כן את הכיס. אומרת הגמרא, תנן, עכשיו הגמרא מאירה הערה עליבא דשיטת רבא. תנן, ראינו במשנה שלנו, נוטל אדם בן בנו ואבי בידו, אם כן, אתה רואה לי מכאן שבן אדם יכול לטלטל את הבנו ואבן בידו. מסביר הזה רשי, מדשרי לטלטולה בחצר, מזה שאתה יכול לטלטל את זה בחצר, שמע מן עליו כמנדנקית ליולי אבן דמי, ולגבי בכיס יחי מחייב. זאת אומרת, מזה שאני יכול להרים את התינוק, אף על פי שהוא מחזיק את האבן, זה לא נחשב שאני מחזיק את האבן. אותו דבר, אני מחזיק תינוק חי וכיס תלוי לו בצווארו, אז זה לא נחשב שאני מחזיק את הכיס שתלוי בצווארו. אז אם כן, למה אני חייב כשאני יוצא לרשות הרבים עם הכיס הזה? אומרת הגמרא, אמרי דבר אביאנה, בתינוק שיש לו געגועים על אביו.
הכוונה, שם התירו לך בחצר, דווקא לגבי תינוק שיש לו געגועים על אביו. הכוונה, הוא יבכה ויצרח, והוא עלול להיות חולה. לא מחלה מסוכנת, סתם יקבל קצת חום. יחשבו שיש לו קורונה או משהו כזה. ולכן, לא עמידו טלטול שלו בידיים במקום סכנה. רבנן גזרו, שעשו את התלמוקצה, אמרו שיש תינוק, יש לו געגועים, אין בעיה. ואף על גיף זה לא סנקה נפש, נפש גמורה, זה סכנת חולי. אומרת הגמרא, יחי, מה ערה אבן אפילו דינר נמי? אומרת הגמרא, סליחה, אז אם אתה רוצה להגיד לי שנוטל אדם את בנו ואבן בידו, מותר לטלטל את זה רק בתינוק שיש לו געגועים, ורבנה לא יתירו דברי משום סכנה, אז למה דווקא אבן בידו? אולי אפילו שיש לו דינר בידו. אומרת הגמרא, אלא מה אמר רבא לא שנו אלא אבן אבל דינר אסור. למה רבא אמר שדווקא אבן מותר להרים את התינוק עם אבן אבל דינר יאסור? אומרת הגמרא, לא, אבן היא נפלה לה, לא תיבוא להטויה. דינר היא נפיל, לא תיבוא להטויה. אם האבן נופלת, אז האבא לא יבוא להרים את זה. אבל לגבי דינר לא יתירו לך את הדבר כזה. למה? כי אם הדינר ייפול, אתה תבוא להרים את זה. מי שלא מרים את זה, הוא לא נורמלי. אומרת הגמרא, עכשיו ככה, סליחה, אבן היא נפלה לה, לא תיבוא להטויה. דינר היא נפיל, לא תיבוא להטויה. מסביר הזה רש"י, יוצא לנו מכאן ככה, שאסור גם כן לצאת עם ילד בחצר ככה, כשהוא מחזיק דינר. לא רק לא להרים את זה, אלא למה? כי אם אתה מטייל אותו כשהוא מחזיק דינר, אם זה ייפול, אתה דבו להרים את זה. אומרת הגמרא, תנא קבע תדר רבא מוציא את כליו מקופלין ומונחים על כתפו, וסנדליו וטבעתו בידו חייב. אם בן אדם מוציא, יוצא לרשות הרבים עם בגדים על הכתף שלו, החליפה שלו, הוא מחזיק את החליפה ביד, את החולצה ביד, את הכל, או את הטבעות, לא דרך לבוש, אלא מחזיק את זה בידיים, חייב. ואם היה מלובש בהם, פטור. אבל אם הוא לבוש בהם, פטור. המוציא אדם וכליו עליו וסנדליו ברגליו וטבעותיו בידיו פטור. אם בן אדם מוציא בן אדם, מחזיק בן אדם אחר, והבן אדם הזה נמצא עם הטבעות, הכל לבוש בבגדים, אז אני פטור. למה? האדם זכה נושא את עצמו, והבגדים תפילים לו. ואילו הוצאן כמות שהן, חייב. אבל אם הוא הוציא אותם כמות שהם, בזה הוא יהיה חייב. אם כן, אתה רואה לי מכאן, שאם הוא הוציא אותם כמות שהם, אז הוא יהיה חייב. זאת אומרת, שהוצאתי, החזקתי בן אדם, שהבן אדם מחזיק גם כן את הבגדים, אז אני חושב שאני מחזיק את הבגדים שלהם. אם כן, אם כן, אתה רואה לי מכאן כמו רבא, שרבא אומר שמי שמחזיק את התינוק והמחזיקתינו מחזיק את האבן ביד, זה נחשב שהוא מחזיק את ה... זאת אומרת, שמחזיק את התינוק עם הכיס תלוי בצברו, מחזיק כאילו אני מחזיק את הכיס, ולא התינוק מחזיק את הכיס. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אנחנו עדיין בקושר. אנחנו דיברנו לגבי קשר של קיימה, אז אנחנו אמרנו שלפי שיטת השולחן ערוך, קשר של קיימה זה הכוונה, צריך שתי תנאים כדי שבן אדם יתחייב על קשר. קשר של קיימה, הכוונה קשר של דרך העולם, לא להתיר אותו לעולם, וצריך להיות מעשה אומן, הכוונה קשר חזק, כדרך שהאומנים עושים בשעת מלאכתם. ומביא לנו המשנה ברורה שאפילו עם הקשר הזה אפשר להתיר אותו ביד אחד, מכיוון שהקשר לא ניתר בשום אופן בעצמו כדרך קשר האומנים, זה נחשב למעשה אומן. ולכן כמו שאנחנו אמרנו, אלה שעושים סנפנינג זה נחשב מעשה אומן. שם נראה הגדרות קשר המשך. רש"י והראש חולקים על שיטת הריף. והרמב"ם בהגדרות הקשרים וסוברים שאין הדבר תלוי כלל אם הקשר הוא מעשה אומן, אלא הדבר התלוי במשך זמן שרגילים לקיים קשר זה כדי להלן. הכוונה היא כזאת, לפי רש"י ראש והרמב״ם, הם אומרים, מה זה נקרא קשר? קשר של קיימה, זה הכוונה, קשר, זאת אומרת, זה לא משנה אם זה מעשה אומן או לא, אלא כמה זמן הקשר צריך להיות קשור. קשר דרכו להתקיים לעולם ואין רגילים לתרוק כלל, הרי זה קשר עשו זמן מהתורה. דבר ראשון, קשר עשוי לפרק זמן מסוים, דיינו שאין רגילות להתירו בו ביום. אך אין רגילות להשאירו כאן לעולם, הקשר הזה עשו מדי רבנן, זאת אומרת, אם קשר שרגילים להשאיר את זה יום או יומיים, זה איסור דרבנן. קשר שרגילים להתירו בו ביום, מותר לעשות לך תחילה בשבת. אבל אם קשר שבו ביום, זה הכוונה פחות מ-24 שעות, זה נקרא בו ביום. ויש מקילים ויותר וסוברים שכל קשר שרגילים להתירו בתוך שבעת ימים, מותר לקושרו בשבת. יש כאלה מתירים ורוצים להגיד לנו שרשי אמר שם השבוע או שבועיים, אז משמע כן ששבוע אחד. ולדעתם הקשר אסור מדרבנן, רק בקשר גילוי להשאירו קשור שבעה ימים. מי אומר את זה? אומר הרמ"א, אלה כמה לעניין שתי קשרים זה אגבי זה, שיש לחוש שזה נחשב למעשה אומן. הרמ"א הביא דעת רש"י והראש אולם למעשה, סובר הרמ"א להחמיר כשתי השיטות ולחוש גם לשיטת הריף והרמב"ם, ולכן קשר שהוא מעשה אומן, אסור מדרבנן, ואפילו אם מתירים בו ביום. ואפילו אם מתירים בו ביום. זאת אומרת, קשר של אומן צריך להיות פטור אבל אסור, אם אנחנו אומרים שאומן, וצריכים לחשוש לדעת הריף והרמב"ם.
קשר שנעשה עניבה על גבי קשר, עניבה על גבי קשר, כדרך שכינו לקשור הנעליים, אינו נחשב מעשה אומן, ולכן לדעת שולחן ערוך, כל שנים הקיימו לעולם מותר לעשותו בשבת, ואפילו אם בדעתו לא יקיימו לזמן מסוים, ואילו לדעת הרמה מותר לעשותו בשבת, רק כאשר כוסרו על מנת להתירו בו ביום. אז ככה, אם בן אדם השאיר את הנעליים שלו קשורות, מערב שבת עד מוצאי שבת, זאת אומרת, הוא קשר את זה בערב שבת, והשאיר את הנעליים קשורות 3-4 ימים. לפי מרן זה בסדר גמור, לפי הרמור זה אסור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.